בארצות פה. מפנקים, יש כיבוד, יש קליקר, כל התנאים. אז יש לי אתכם לשעה וחצי להתחיל את היום, להתחיל את החלק הזה בקורס להבנתי. אני אגיד רגע מי אני ומה הקשר שלי ומה אני עושה פה ומה אני עושה שלא פה. אז שמי הדר, לא כתבתי אפילו, שם המלא הוא ארוך מדי, דוקטור הדר בן סירה רוטמן, אז זה היה תופס 3 שקופיות. אני פסיכולוגית תעסוקתית במקצועי, אני מלמדת באוניברסיטה כבר 11 שנה כל מיני דברים, בין השאר אני מלמדת שיטות מחקר ובגלל זה הביאו אותי לפה. רוב השבוע שלי והחיים שלי מוקדשים לעבודה טיפולית, פסיכולוגית מטפלת, בשנה וחצי האחרונות עם מיקוד בנושא של פוסט טראומה. אבל על זה אני לא ארצה היום, אבל יכול להיות שאני אתן כמה דוגמאות, כי זה החיים שאותם אני חיה בכובע הנוסף שלי בעמותת נט"ל. ואני מבינה שאתם, יהיו לכם כל מיני קורסים שיעמיד, אני לא מבינה בניהול מוצר, לא מבינה כלום, יש פה כל מיני דוגמאות, ממש לקחתי איזה סיכון, להגיד אולי אני אתן דוגמאות, ואני מזמינה אתכם לתקן אותי או לדייק אותי בדברים האלה. אני באתי לספר לכם על העקרונות של שיטות מחקר, מה שבדרך כלל בהרבה מקומות הוא קורס שנתי, נתנו לי 1.5 שעה ושיהיה לי בהצלחה עם זה. מי פה ממדעי החברה? עשו לי, אוקיי. ומי כבר עשה קורס שלם בשיטות מחקר? אוקיי. היי. ראית, תשבת, יכולה גם לעשות לך כוס תה. לא אמרתי בינתיים משהו, אני יודע מה חשוב. אז מי שכבר עשה קורס מלא בשיטות מחקר יכול להיות שיהיו דברים מוכרים, ובכל זאת אני מכירה בעובדה, אני כבר לימדתי במסגרת הזו, שיש פה אנשים עם רקעים שונים, עם תפיסות שונות, והתפיסה שלי היא תפיסה של מדעי החברה, כי כשאנחנו מדברים על לחקור את המוצר ואת האנשים שמשתמשים בו, זה אנשים, ובסוף זה שם אותנו תחת הגג של מדעי החברה. אז קצת לתת כל מיני עקרונות, מושגי יסוד, רעיונות, ואני לקחתי את ההרצאה הזו למקום שקצת יותר פילוסופי, קצת פחות פרקטי, אין פה איזה נוסחאות של שיטות מחקר או חישובים סטטיסטיים, אלא תפיסות עולם שעומדות בבסיס של לחקור דברים. אז למה? למה להיות פה? ידעתי שיהיה גשום, ידעתי שיהיה מוקדם, אני חייבת לנסות להסביר לכם למה אתם בכלל פה. אז מכל מיני סיבות. קודם כל, קבלת החלטות, כשאני מדברת על קבלת החלטות, זה גם בחיים המקצועיים וגם בחיים האישיים. אחת הסיבות שאני אוהבת ללמד את התחום הזה, כי בסוף כל אחד מאיתנו נתקל באיזה מאמר כזה, ynet או כל מיני כאלה של מחקר הוכיח ששוקולד טוב לבריאות, והנה אני הולכת וקונה לי 3 קילו שוקולד ואוכלת בוקר צהריים וערב. ולא מעט פעמים אנחנו נתקלים במידע שהוא מחקרי, וקצת בוא נגיד לפעמים כשזה בעיתונות הפופולרית משבשים אותו. אנחנו רוצים לעבור, בטח בעבודה, לעבור מתחושת בטן, מה נראה לי נכון, למשהו שהוא מבוסס נתונים, וכל הגישה המדעית מתבססת על זה שאנחנו מודדים דברים ואז אנחנו לומדים מזה. גם צרכנות של ידע, זה יכול להיות דוחות שנותנים לנו בתוך העבודה, כל מיני דברים שמספרים לנו שפעם בדקו ומצאו וזה יכול להיות אותם פרסומים לא מדעיים, בפרסומים מדעיים ומאמרים ששולחים אתכם לקרוא בלימודים. אנחנו רוצים להבין האם מי שיצר את הידע הזה עבד בצורה נכונה מבחינה מתודולוגית, ועל המתודולוגיה יהיה לכם עוד מלא הרצאות. ובגדול לא לקפוץ למסקנות ושלא יעבדו עליכם. זה הפואנטה. ואני מתחילה מאיך בכלל אנחנו יודעים דברים, בשביל זה נסתכל על תינוקות. מה תינוקות עושים? מה המהלך הטבעי של חיים תינוקות ילדים? מסתכלים על העולם, מנסים כל מיני דברים, ומגלים שאם אני באה ומעיף את הכוס הזאת לרצפה, היא נשלחת, ואם היא מזכוכית היא גם תישבר, והנה מגלים כל מיני דברים. אז יהיה לכם את המצגת, אני לא מתכוונת להקריא את כל המלל, בסדר? בסדר מבחינתכם? כן. יש לנו 2 מקורות ידע שאני מתחילה איתם. אחד הוא ממקור ראשון, האינטואיציה, אני רואה דברים, ואז אני קופצת למסקנות. אני אומרת, וואו, זה כיתה כמו אני לימדתי, במשך 20 דקות הראשונות של השיעור, כל הזמן נכנסו ויצאו אנשים. ואז אני באה לפה, ויש לי איזו התנסות, ואני אומרת,
בניהול מוצר כולם פה בזמן, כולם יושבים, מקשיבים, לא מתחילים לטייל, מתחילים לברבר, להראות תמונות, סרטונים בטיקטוק, כל מיני ככה. והתחושת בטן שלי אומרת, אני לא יודעת עליכם כלום, ואני אומרת, בוא'נה, הביאו לפה סטודנטים מדהימים. אני גם יודעת את זה. היי, בדיוק בזמן, אמרתי שיש פה אנשים מדהימים. אני יודעת, אני רואה מה קורה בחוץ. אז יש לנו דברים שמשפיעים על האינטואיציה שלנו, כמו איזה בולטות מאוד גבוהה. למשל, אם התחושת בטן שלי אומרת, יש גשם, קצת מסוכן לי לנהוג עכשיו בדרכים, יש יותר סיכוי לתאונות דרכים, ככה נראה לי, לא ראיתי שום נתון על הדבר הזה. אם אני ראיתי איזו תאונת דרכים קשה, יש משהו עם בולטות גבוהה, אז ישר בבטן זה ירגיש לי כמו משהו יותר משמעותי. זה קשור ליוריסטיקות. יוריסטיקות, אולי חלקכם שמעתם על זה, העבודה של טברסקי וקהנמן, שדניאל קהנמן גם זכה עליה בפרס נובל לכלכלה. מכירים קצת חלק אני רואה, שהם בעצם אומרים, חבר'ה, האינטואיציה שלנו עובדת עליהם. בגדול זה עובד, זה למה תינוקות עושים את זה, אבל לפעמים האינטואיציה שלנו היא קצת מתעתעת. כי יש לנו כל מיני קפיצות למסקנות, שהן בדרך כלל נכונות, אבל לא תמיד. כשאני קופץ למסקנות, ובעצם לא הייתי צריכה לקפוץ למסקנה, לא השתמשתי בשיטה יותר יעילה לקבל את הידע. אז זה דוגמה מיוריסטיקת זמינות, ככל שיש משהו שהוא בולט יותר, אנחנו נזכרים בו יותר בקלות. לאורך שנים בחלק הזה בהרצאות הייתי נותנת כדוגמה את השאלה, והיא הולכת והופכת לי יותר כואבת, מה יש יותר במדינת ישראל, מוות כתוצאה מתאונות דרכים או מהתאבדות. ולאורך כל השנים התשובה היא אותה תשובה. אני אשתדל ממש. הבנתי. אני מאוד אשתדל, מאוד אשתדל. ואז זה יוצא לי צועק כזה, ואז בהקלטה אני יוצאת כועסת. אז רוב האנשים עונים תאונות דרכים, כי יש לזה יותר בולטות, אנחנו רואים את זה. ממה מתים יותר אנשים במדינת ישראל, מתאונות דרכים או מהתאבדות? ולאורך שנים רבות התשובה של האנשים זה תאונות דרכים, בגלל יוריסטיקת הזמינות, זה יותר זמין לנו. אנחנו רואים את זה בכותרות, אנחנו נתקלים בזה בדרכים, ולאורך כל השנים התשובה האמיתית המספרית היא זהה, וזה שיותר אנשים מתים כתוצאה מהתאבדות במדינת ישראל. לאורך שנים רבות. אז מה שזמין לי בראש, ותחשבו על יום בעבודה, כן? מה שיותר זמין לי, הלקוח שיותר צועק, זה שמתקשר 1000 פעם, מה שזמין לי בראש, ישר קופץ לי לראש. עוד יוריסטיקה חמודה, ואנחנו מדברים על האינטואיציה כמקור לידע, ואיך האינטואיציה שלנו עובדת עלינו, יוריסטיקת העיגון. אנחנו תופסים איזה נקודת עוגן, וממנה חושבים, יש ניסוי מדהים בעיניי, שהפרטים לא מדויקים, אבל העיקרון נכון. הושיבו אנשים בחדר ושאלו אותם כמה מדינות יש בעולם. שאלה. היה איזה פוסטר על הקיר, אצל קבוצה אחת, על הפוסטר היה כתוב 1972, ועל פוסטר בחדר השני היה כתוב 7. אנשים שישבו בחדר שיש בו פוסטר שכתוב בו מספר גדול יותר, שלא קשור לשאלה, נתנו הערכות גבוהות יותר. כי יש איזה מספר שנתפס לנו בזיכרון, ואם אתם הולכים לסופר ורואים את המדבקות של המבצע, הם אף פעם לא על המחיר המקורי, הם תמיד ליד. נכון? כדי שאנחנו נראה כמה הורידו לנו, שיהיה לנו איזה עוגן, זה היה 20 שקלים, עכשיו זה 15 שקלים. אז האינטואיציה, מקור, ידע ממקור ראשון, מה שאני מסתכלת וחובה בחיים, וגם זה מוגבל מכיוון שזה מוגבל רק למה שאני הלכתי ופגשתי בחיים. אם לא הייתי באה להרצאה בניהול מוצר, לא הייתי פוגשת סטודנטים כאלה והייתי אומרת כולם כמו אתמול מאחרים וככה ולא באים. עכשיו התנסיתי בעוד דבר בעולם ואני יכולה להגיד, אוקיי, יש עוד סוגים. ידע ממקור שני, זה כל מיני דמויות סמכות, מרצים, כתבי עת מדעיים, ויקיפדיה לצערי שלא צריכה להיות מקור סמכות, כן? ואנשים, יש גם ניסויים שמדברים על זה שברגע שאנחנו מקבלים החלטה ומספרים לנו על עצה של מומחה,
אזורי קבלת ההחלטות במוח בשאט דאון, נחבים לחלוטין. יש מישהו מומחה כי הוא אמר שהוא דוקטור, הוא פרופסור, הוא ככה, ישר אני מחבה את שיקול הדעת העצמאי שלי. שלום, ברוך הבא. אולי שמעתם על המחקר שקושר בין חיסונים לאוטיזם של וייקפילד, שגילו כבר שהוא קיבל על זה כסף, והוא בחר את הילדים, והוא היה בשיתוף פעולה עם העורכי דין שרוצים לתבוע את ממציאי החיסון, והוא עשה שם הכל מפוברק, ועד היום אומרים, אבל היה מאמר שאומר שחיסונים גורמים לאוטיזם. ועד היום נשענים על הדבר הזה, על מאמר שגם כתב העת כבר ביטל אותו ומשך. אגב, הכותבים שכתבו איתו הורידו את השמות שלהם מהמאמר הזה, כולם התנערו, אבל ממשיכים לצטט את זה, וזה ממשיך לעשות אדוות עד היום. והרעיון הוא שאנחנו אוספים ידע דרך אינטואיציה ודרך דמויות סמכות, אין ברירה, אנחנו אנושיים, ככה זה עובד, אבל זה שידע הגיע מתוך סמכות או אינטואיציה לא אומר שהוא שבוי, זה דווקא מקור טוב לרעיונות, אנשים מספרים לי דברים, אני לומד דברים מדמויות סמכות, האינטואיציה זה כלי נהדר, כן, החוש השישי, שיש לכולם, אבל אנחנו אומרים בסביבות שבהם ההחלטות הן חשובות, אנחנו רוצים להעמיד את זה לאיזושהי בדיקה מדעית. ויש תחושה, קצת יורד וחלק צריך קצת להורס. הרעיון של ה-DNA המדעי או של השיטה המדעית, אני לא רואה לא פה ולא פה. כשאנחנו לא לוקחים שום דבר כמובן מאליו, אנחנו עובדים בלהטיל ספק במידע, בנתונים, במה שאמרה הסמכות, במה שאמרה האינטואיציה. אנחנו רוצים להעמיד את הדברים לבדיקה אמפירית, כוכבית, יש לנו גם שיטות מחקר כמותיות ויש לנו גם איכותניות, נדבר טיפה על ההבדלים ביניהם. איזושהי פתיחות לשינוי, תראו, הטיית האישוש היא הטיה מאוד אנושית. אני חושבת משהו ובא לי נורא להוכיח שאני צודקת. קוראים לזה הטיית האישוש, אני קוראת לזה להיות פולניה, לא משנה מאיזה מוצא, איך אנחנו אוהבים להיות צודקים. אבל יש משהו בחשיבה המדעית, ואפשר לקחת אותה גם אם אתם לא הולכים לעשות פרופסורה או דוקטורט, שאומר, אם אני מנסה להכשיל את עצמי, אם אני מנסה לראות איפה אני טועה, ככה כשאני אצא צודקת יהיה לזה הרבה יותר עוצמה ומשמעות. זה בשקף אחר. אנחנו רוצים לעשות את זה כמה שיותר אובייקטיבי, אין אובייקטיביות בעולם. מקורות הסמכות שאני צורכת, אני בוחרת אותם בצורה לא אובייקטיבית, האינטואיציה שלי ודאי איננה אובייקטיבית. הדרך לאובייקטיביות זה קודם כל לתת לעצמנו מדי פעם איזה כזה רגע, בואו ננסה לעשות מה שנקרא counterfactual thinking, חשיבת נגד, פרקליט השטן, יש לזה כל מיני מונחים. ועוד דרך שבה בעולם המדעי עושים את זה, זה לעבוד בצוותי מחקר שכל הזמן מאתגרים אחד את השני, לעמוד לביקורת עמיתים שכל הזמן מאתגרים אותנו ואומרים לנו איפה אולי לא הייתם לגמרי אובייקטיביים. משהו אפילו לא מודע, סליחה שאני מכניסה פה יותר מדי פסיכולוגיה, אבל האנשים שחוקרים הם אנשים, אולי באופן לא מודע ארגנת את המחקר ככה שיראה מה שרצית להראות. היי, בודקה. אז אנחנו רוצים לאתגר את המתודולוגיות, את השיטות, אם אנחנו בודקים משהו בשיטה מסוימת, אפשר בשיטה נוספת. גם כשאני מקבלת תוצאות, האם יש להם איזושהי משמעות, אם אפשר לשחזר את זה, נדבר על עקרון השחזור. אתמול בדיוק קראתי פוסט בלינקדאין של מישהי, שהיא אומרת, תמיד חשבתי שהאלגוריתם קורא כמה לייקים הפוסט מקבל, ומסתבר, ככה היא טוענת, כן, זה מקור סמכות שאני לא בדקתי אותו, היא אומרת שזמן השהייה על הפוסט, זה מה שנותן לה ציון יותר גבוה באלגוריתם. כלומר, ואם אני מודדת לייקים, אני הולכת ומסתכלת על כמה לייקים יש לפוסטים, זה בעצם המדד הלא חשוב, אולי הוא מספר לי משהו, אבל האלגוריתם עצמו שמקפיץ, כן, ואולי יעניין אותך וכזה, הוא דווקא זמן השהייה על הפוסט.
והיא אומרת בגלל זה תכתבו פוסטים ארוכים, שאנשים יהיו הרבה זמן על הפוסט שלכם בלינקדאין, לא יודעת אם זה נכון, אם מישהו בודק את זה תעדכנו אותי. ואנחנו רוצים כל הזמן לחפש את ההטיות שלנו, איפה פישלנו, זה כל כך לא אנושי, שזה קשה לביצוע, וצריך לעשות את זה מודע כל הזמן, וזה שאני מספרת לכם על זה עכשיו 2 דקות, זה לא יהיה מספיק כדי להטמיע את העדפה הזו, לחפש איפה פישלתי, איפה טעיתי, מה היה לא מספיק טוב, איפה הייתי לא אובייקטיבית. אוקיי. קצת על חוקי המשחק. אז כשאנחנו מדברים על השיטה המדעית שמאפשרת לנו לבדוק רעיונות שהגיעו מסמכות או הגיעו מאינטואיציה, יש לנו 4 עקרונות כאלה. הראשון זה אמפיריות, תצפיות ונתונים, שוב כוכבית, יש שיטות מחקר איכותניות לא פחות חשובות, אבל אני מדברת כרגע על הצד האמפירי. אובייקטיביות, כלומר, אם אני ואת עושות את אותו המחקר, אמור לצאת לנו אותו דבר, למרות שהדעות שלנו בטוח שונות. שוב, יש לנו מנגנונים לפקח על זה, כי אובייקטיביות מלאה זה לא דבר שקיים בעולם. פומביות, הייתי צריכה לשים את זה בכוכבית. בעולם המדעי, השקיפות היא חשובה. אני מפרסמת בדיוק מה המחקר שעשיתי, בדיוק מה הנתונים, מי היו האנשים, הכל מאוד שקוף. בעולם העסקי ברור לי שלא בהכרח אפשר לעשות את זה, אבל לפחות בתוך הארגון שלנו אנחנו רוצים לתעד בדיוק מה עשינו, בדיוק מה חקרנו, כי אם אני עשיתי את המחקר שלי על המשתמשים, התחלתי אותו היום ב9 בבוקר וסיימתי אותו ב11, הרי שיש לי רק את משתמשי הבוקר ולא את משתמשי הערב, בסדר? ואז אני צריכה מישהו שיעזור לי לראות, היי אדר, את לא שמת לב שיש לך פה בעצם רק חלק מהאנשים, חלק מהלקוחות שלה. והנושא של הפרחה, ספרים של פילוסופיה של המדע נכתבו על זה, קרל פופר שבעצם סיפר לנו איפה עובר הקו בין משהו מדעי ומשהו לא מדעי. משהו מדעי, אני יכולה לפסול אותו, להפריך אותו, אני מתכננת את המחקר שלי באופן כזה שמעמיד אותו בפני סכנת הביטול, ההפרחה, הדר, את לא בכיוון. כאמור, בגלל שאנחנו עדיין אנשים ולא רובוטים, זה מאוד קשה לעשות, אז רק תיאוריה שניתנת להפרחה היא תיאוריה מדעית, במובן הזה זה מזעזע את דרך כלל תלמידי פסיכולוגיה, כשאני אומרת, פרויד, ודאי שמעתם עליו, התיאוריה שלו איננה מדעית, אי אפשר להפריך אותה, הוא יכול להסביר כל דבר. בכל הכיוונים. דוגמה? מוזמנים לקרוא את הדוגמאות, ואם יש לכם שאלות עליהן. יש לכם את המצגת? מי שמרחוק קורא, זה מבדיקת ראייה כזה? רואים. אוקיי. מה שאתם רוצים. מיומנות אקדמית נרכשת היא ללמד בכל תנאי מזג אוויר. אני יכולה כשקפוא, אני יכולה שרותח, אני יכולה על הדשא בגשם. מבחינתי מה שאתם רוצים. עכשיו? דשא יותר מבחוץ. אני שולטת על המזגן, אני לא יודעת. כן. אוקיי. יש זה החינוך. קצת מדיטציה יומית תעלה את רמת האושר. שקט בכיתה מעלה את רמת הריכוז. אנחנו צריכים למדוד את השקט ואנחנו צריכים למדוד את הריכוז. איך אני יכולה למדוד ריכוז של מאזינים להרצאה? אני יכול לתת עוד משהו. לתת להם אחר כך איזה משימה ולראות אם הם קלטו מה אמרתי. איזה עוד דרכים? סריקת מוח. מה? סריקת מוח. סריקת מוח מאוד זמין, יש לי מלא כסף לזה, אני אביא אלביש לכל אחד, אבל זה אופציה. אם קיבלתי מענקי מחקר, מה עוד? שאלונים, לשאול אתכם מה? האם אתה מרגיש ערני, תחושה סובייקטיבית? עוד רעיונות? את יכולה, פה כן הייתי הולכת על אינטואיציה, רואה אותנו בכיתה.
שאני אהיה המדד. כן, את רואה אם אנחנו איתך בקשר העין, אם אנחנו עונים בקוהרנטיות לשאלות שאת שואלת. בהחלט, יכול להיות איזה שופט שנותן את הניקוד מחוץ לאדם. אני יכולה להושיב פה מישהו שסופר כמה פעמים מורידים את העיניים, למרות שמורידים את העיניים זה יכול להיות כדי לכתוב. אני יכולה איזה משהו שפורץ לכם לטלפונים ולראות אם כשאתם בטלפון אתם עושים דברים אחרים. כי פעם הייתה לי מישהי שישבה כזה ממש כזה ככה כמוך שורה ראשונה, פתאום בטלפון משהו, פתאום מתפוצצת מצחוק, באמת איזה התקף, לא... כל הכיתה הפסיקה ללמוד לכמה דקות, אחרי זה היא באה והיא אומרת לי, יו הדר, אני כל כך מתנצלת, פשוט ראיתי סרטון כל כך מצחיק בטיק טוק ולא יכולתי להחזיק מעמד, אבל הסיפור הזה לא קשור, אני יכולה למדוד כל מיני דברים, תכף אנחנו נשתמש בזה. אז בעצם יש לי פה איזשהו מעגל מדעי שהוא לא מפסיק להסתובב, גם בעולם המעשי אני מניחה, שזה לא מפסיק להסתובב, כי אנחנו כל פעם באים עם איזושהי תיאוריה, עם איזשהו רעיון, מעלים שאלה, מעלים גם השערה, משהו שאני יכולה לבדוק בפועל, ובודקים את זה, ומתוך התוצאות עולות לי עוד השערות, ושוב אני בודקת. ושוב שאלות ושוב השערות ושוב מתקנת את עצמי ושוב מודדת, ולכן מי שרוצה קריירה מובטחת, בעולם האקדמי כמובן יש אותה, אבל גם בעולם המעשי אנחנו הרבה פעמים עושים את המעגל הזה. זאת אומרת, סופה של בדיקה אחת זה לא סוף הדרך, סוף התהליך. תמיד יש לנו עוד משהו שאנחנו רוצים לבדוק או לבדוק מזווית אחרת. עכשיו, נושא של פרדיגמות מחקר. פרדיגמות בחיים. זה אולי מבחינתי החלק הכי חשוב, בסדר? אבל לי עבריות, אבל זה התחושת בטן שלי. בעצם כשאני אומרת המילה פרדיגמות, אני מדברת על איזושהי מסגרת תיאורטית, לי עבריות, שהיא מעצבת את התפיסת מציאות שלנו וגם את המחקר. מה זה בכלל פרדיגמה? זה איזושהי מסגרת התייחסות, מה שעובר לי בראש על איך העולם עובד. כל פעם שאתם תופסים את עצמכם ואומרים על משהו, איך אפשר לחשוב אחרת? בדרך כלל, ואנא אל תגיבו לי בשלב הזה, תגיבו לי על הכל רק לא על זה, בדרך כלל זה קורה סביב דעות פוליטיות. איך אפשר בכלל לחשוב אחרת? זו פרדיגמה, זה תפיסת עולם, והיא מעצבת לנו את הדרך שבה אנחנו רואים את העולם. היא איזו אמת מוחלטת, והיא בעצמה, היא לא מושא למחקר, אני לא חוקרת את הפרדיגמה שלי, והיא יציבה, לא משנה איזה עדויות יציגו בפניי. ואפילו לא תמיד החוקר מודע לדבר הזה. זה כמו עדשה שהיא מעצבת את כל מה שאנחנו רואים. אני אספר לכם, פעם הייתה לי שקופית כזאת, אבל לא ראיתי אותה ועכשיו אני קצת מתחרטת. יש לי שקופית עם תמונה של ילד בכיסא גלגלים עומד מול גרם מדרגות. עכשיו אני מדברת על פרדיגמות בעולם של המוגבלויות, עולם שהוא קרוב לליבי, ויותר טוב בלי הרעש של המזגן, אבל עם הרעש, כאילו בחוץ לא עושה כזה רעש. כן. אוקיי, אולי נאזן כזה בין לבין. אז יש לנו את אותו ילד, ועכשיו אני רוצה לחקור את הדבר הזה, את האירוע הזה. אז אני יכולה לחקור אותו מזווית שנקראת המודל הרפואי, שאומרת משהו מקולקל בילד, נכון? ובכיסא גלגלים, הוא לא יכול לעשות שימוש ברגליים. והיום צצה פרדיגמה נוספת, לא היום, זה כבר איזה זמן, כן? שנקראת המודל החברתי, שאומרת, חבר'ה, הבעיה היא לא בילד, הבעיה היא בכלל במדרגות. ואז אני שואלת את עצמי את מי ואת מה אני חוקרת, את המהנדס שבנה שם מדרגות בלי רמפה, או את הפיזיולוגיה של הילד וכל מיני טכנולוגיות לשיקום ולחזור ללכת. זה עניין של תפיסת עולם. מאוד מעסיק היום, אגב, בתחום האוטיזם, שהרבה מאוד אוטיסטים אומרים, תפסיקו לחקור איך לתקן אותנו, תתקנו את עצמכם. אנחנו סבבה לגמרי. כאילו, למה אתם רוצים לשנות אותנו? אנחנו סבבה, אתם הסביבה, לא סבבה. הבעיה היא בכלל אצלכם. אז זה עניין של תפיסות עולם, והם יעצבו את העדשה שדרכה אני מסתכלת על התופעה. אם אני נכנסת לארגון ורוצה לחקור את
משתמשים, שוב, אני חוזרת לאותה דוגמה בסיסית בניהול מוצר, כי אני לא באמת מבינה בניהול מוצר, אבל סיימון ודאי ירחיב על זה. אם יש לי מוצר טכנולוגי ויש לי את המשתמשים, מה בתפיסת עולם שלי יותר חשוב? הפן הטכנולוגי או הפן האנושי? ואני יכולה לחקור משני הצדדים, ואני יכולה גם לשלב אותם. זה גם פרדיגמה. היום הפרדיגמה של לחקור, עכשיו בפסיכולוגיה, מזווית אינטרדיסציפלינרית. אני מסתכלת גם על פיזיולוגי, על רגשי, משפחתי, מערכתי, קהילתי, כל הכיוונים. לא רק פיזיולוגי, או רק רגשי. אז הפרדיגמות הן גם משפיעות על איך אנחנו מעצבים את המחקר, אם אני הולכת על שיקולים כלכליים, אם אני חושבת שאנשים הם רציונליים או לא רציונליים, זה התפיסת עולם שלי. פרדיגמות בעיקר זה כאילו תפיסת עולם של חוקר. כן, כן, של מי שעושה את המחקר, לאו דווקא חוקר באקדמיה, כן. אני מביאה כאילו את הצד היותר אקדמי, אבל בסוף הדברים האלה רלוונטיים כשאני עושה מחקר משתמשים, ואתם הולכים לדבר על זה, אני יודעת, כי סיפרו לי שיהיו לכם כמה הרצאות על זה. מתוך הפרדיגמות האלה נולדות התיאוריות, הדברים שאני מנסחת כאיזשהו הסבר לתופעה. דוגמה, פרדיגמה רפואית, תסתכל על הצד הרפואי, ומשהו הוליסטי ידבר יותר על חיבור גוף נפש וקהילה וככה, מה שכרגע סיפרתי. היא גם תשפיע על איך אנחנו מפרשים את הממצאים. נגיד זמן מסך אצל ילדים, אני יכולה לראות שמשתמשים במסכים 20% מהיום שלהם, ואני יכולה את אותו מספר לפרש בכל מיני דרכים. גורם מזיק להתפתחות החברתית עם התפיסה שלי שהמסכים זה רע, אבל יש אנשים אחרים שמחזיקים בעמדה ששם החיים שלהם, זה באמת החיים החברתיים שלהם. ככה הם לומדים את החיים החברתיים. כמו הבן שלי חזר הביתה בוכה כי חבר גנב לו משהו ברובלוקס, לא יודעת אם אתם מכירים את הדבר הזה. יש רובלוקס, חבר גנב לו, והוא חזר כל כך פגוע כאילו גנבו לו משהו פיזי בעולם האמיתי. ואתמול רבתי עם בעלי, הוא אומר, מה הוא עושה עניין? זה כולה משהו במשחק. אבל זה לא, מבחינתו, זה העולם החברתי האמיתי, וזה משפיע על המערכת יחסים עם אותו חבר. צריך לחסום את הרובלוקס הזה, כבר הוציא אותי מדעתי. ובגלל שזה כל כך פיקסט ולא נתון לדיון, הפרדיגמות יכולות לחסום כל מיני הסברים אלטרנטיביים שאפשרו לנו להכיר את התופעה בצורה רחבה יותר. למשל, אם אני חוקרת עוני ואני חושבת שאנשים אחראים לגורלם, כן? כל אחד אחראי לגורלו, זה תפיסת עולם, זה משהו שאני לא אמדוד אותו, ומה שתגידו לי גם לא ישנה, אני אעמוד מאחורי הדעה הזאת. כל אחד שיקח אחריות על החיים שלו, אני אביא לכם 1000 עדויות על אנשים שבמצבים ממש קשים הצליחו לעשות את הבלתי ייאמן. זו הזווית הראייה שלי. אבל אז אני מפספסת כל מיני דברים שהם יותר מערכתיים, מה הסביבה מייצרת כדי לאפשר את הדבר הזה. דוגמה נוספת וקשה זה העולם של הזנות, כן? בעבר אמרו, מה האנשים האלה, בדרך כלל נשים, יש גם גברים, מה אתם עושים? תוציאו את עצמכם משם, זה לא מוסרי, זה לא מכבד, יש כל כך הרבה סיבות, תצאו משם. והיום שינו את הטרמינולוגיה, נכון? איך קוראים לזה היום? שורדת זנות. יש שורדת זנות, נשים במעגל הזנות. זאת אומרת, זה לא בהכרח אשמתכם, אתם לא יכולות לקחת ולהוציא את עצמכם משם. כי יש לכם את הפחד שמישהו יחסל אתכם אם אתם תקומו ותלכו, ולאן תלכו? אז אם אני רוצה... זה ממש מחקר, כאילו ספציפי, בהקשר לניצולי שואה, שבעברית אומרים ניצולי שואה, ובאנגלית מלכתחילה זה היה survivor. יש את הסמינר שלי על התואר ראשון, כתבתי בדיוק על זה. מדהים. ושבגלל זה עכשיו בשנים האחרונות יש ממש מדברים בשורדי שואה ולא ניצולי שואה. מדהים. יו, אני לוקחת את זה להרצאות שלי בהמשך, אם זה בסדר. מדהים, מדהים. לא הייתי ערה לזה. תראו איך לפעמים יש לנו כאלה בליינד ספוט, שעד שלא מישהו בא ואומר את זה, נכון, הולוקוסט סרווייברס. ואגב, היום אני עובדת הרבה גם מילואימניקים, גם ניצולי נובה, גם הורים שכולים, כל מיני כאלה, והטרמינולוגיה, מה זה חשובה?
יש לה משמעות, וכל אחד בא מהפרדיגמה שלו, מהתפיסת עולם שלו. עשינו איזושהי תוכנית שנקראת מסע הגיבור לשורדי המסיבות, ופשוט אחרי 1.5 דקות המילה גיבור נמחקה מכל הפליירים, מכל המודעות, מכל התודעה. איזה גיבור? מה גיבור? הם כל כך התנגדו לזה, והמילים כל כך יוצרות מציאות, והמילים באות מתוך הפרדיגמה שלנו. ונורא קשה לראות את זה. נורא קשה לראות את זה על עצמנו. אוקיי, את הדוגמאות. אני לא אקריא אותה, אבל ניקח בחשבון שאותן תפיסות עולם, אם אני אומרת נתונים זה הדבר הכי חשוב, אני לא אלך לפרקטיקות של מחקר איכותני ושל ראיונות. אני מכירה אנשים בתחום הפסיכולוגיה שאומרים מבחנים השלכתיים, כן, כל מיני רורשך וכאלה, זכרת ברתה, אנחנו לא משתמשים בזה, ולא תשכנעו אותנו. יש מאמרים שמשכנעים שרורשך זה אחד הכלים הכי תקפים בעולם. מה זה משנה? זה ישכנע מישהו? לא. כי זה פרדיגמה. אנשים שמאמינים שהטבע יודע הכי טוב, רוצים שיש כאלה שחוזרים לחיי אנשי המערות, גם באכילה, גם באורח החיים, גם בקצב החיים, כי התפיסה שלהם שהטבע יודע הכי טוב, ועדיף לא לקחת אנטיביוטיקה, או לא לקחת חיסונים ודברים כאלה. מה נמצאים? שקט לא בגללך, זה באמת בפאוזה. אוקיי. עכשיו הסיפור שאנחנו שוברים, יש לנו עוד 10:30, נכון? זה השיעור ראשון, 1.5 שעות. מה את אמרת 1.5 שעות? מה? את אמרת 1.5 שעות. זהו, אני מדי פעם מזכירה לעצמי. כי אני פה רק פעם בנצח. אז יש לי את הרעיונות עד עכשיו, דיברת פילוסופיה, כל מיני דברים בה בגדול וככה, אבל בסוף בשיטות מחקר אנחנו רוצים להפוך את הדברים למדידים. ופה יש לנו את העולם של אופרציונליזציה שלמעשה כבר עברנו עליו. מתי עברנו עליו? כששאלתי אתכם איך אני אמדוד ריכוז. והבנו את הפואנטה שיכולות להיות הרבה דרכים למדוד את אותו הדבר. התהליך הזה של לקחת משהו מעורפל כמו שביעות רצון ולהפוך אותו למשהו שהוא מספרי, זה תהליך של אופרציונליזציה, וזה תהליך מאוד מורכב. בדרך, הרבה פעמים אנחנו הולכים על האינטואיציה שלנו, או על מה שהיה נהוג, אבל אופרציונליזציה למעשה זה שדה מאוד מאוד רחב של המון אפשרויות, ואם היה לנו אפשרות את כל השעה הקרובה לחשוב על דרכים למדוד ריכוז, אני בטוחה שהיינו מעלים עוד מלא אפשרויות. ואם עכשיו נדוד דרכים למדוד שביעות רצון של לקוח, פשוט, תחשבו. בואו נעשה את זה. לשאול אותו מה? לשאול אותו כמה שבע רצון מהפירוק. שאלה אחת, בודדת. עד כמה אתה שבע רצון, אפילו עם סמיילים כאלה, נכון? יש בהרבה מקומות. לא כמה הוא משתמש במוצר. כי ההנחה שלי, יש לי איזה פרדיגמה, שכשאתה נמצא הרבה זמן בתוך המוצר, כנראה אתה שבע רצון. ומה המוצר? אתה בודד זמן. אוקיי. יכול להיות שהשארתי את זה פתוח, אבל לא עשיתי שום פעילות, או הייתי רק על פעילות אחת לאורך המון זמן. האם זה עדיין שביעות רצון? האם המדידה שלי קצת משנה את מה שבדקתי? שוב, זה לא תלוי במוצר, יכול להיות שאני נמצא שם הרבה זמן כי אני מסתבך גם. זה לא יכול לעבוד לבד, כאילו זה לא סטנד אלון. נהדר. אני צריכה להבין מה אני מודדת, ומה יכול להיות שאני עוד מודדת ולא התכוונתי למדוד. זה הנושא של פרשנות התוצאות. אני יכולה למדוד זמן, אני אתן לך מלא נתונים, ככה דאטה. מה הדאטה הזה אומר? זה כבר מסבך אותנו, אבל אנחנו פה במדידה, ואנחנו רוצים לקחת את הרעיון המופשט למשהו שאפשר לכמת אותו. אז הנה, הכנתי תרגיל. סתם שאלתי אתכם בשלוף כזה. אבל בואו נראה. נגיד יש לנו אפליקציית דייטינג, ואנחנו רוצים למדוד איכות התאמה. מבחינת התאמה, שני אנשים שמתאימים באפליקציית דייטינג. שיגיעו לזוגיות או שיגיעו לא יודעת, תגידו אתם, איך נמדוד? תחומי עניין. תחומי עניין. אוקיי. השאלה של מה אנחנו מודדים לפני הערב. יש לנו את הפרופילים, ואנחנו רוצים לדעת האם האפליקציה שלנו מצליחה לעשות התאמות טובות.
יהיה בשליש גן עדן בזכות זה. אז לשאול אותם אחרי הדייט, אם הרגשת שיש התאמה. איזשהו שאלון אחרי הדייט, ששואל ישירות, האם הרגשת שיש התאמה? גם יכולה לבדוק אם אחרי זה מחפשים עוד התאמות. נראה שזה לא אחד, אם הם ממשיכים. כמה המשכת עוד אחרי? התעלמות מהאפליקציה. מה? התעלמות של זוגות מהאפליקציה. היעלמות, אנשים שנעלמים, נטישה אחרי התאמה. שהם נעלמים מהשימוש או מוחקים את החשבון. גם וגם. אני צריכה להיות ברורה. אז יש לי פה כבר שתי מדינות. זה יכול להיות היעלמות אחרי חצי שנה, וזה יכול להיות מחיקת חשבון. אני לא אומרת שאתה טועה, אני רק אומרת שהמדידה שלנו, אנחנו צריכים להיות מה זה ברורים, OCD על מלא. אני גם רוצה לראות אנשים שביטלו את המנוי שלהם בכלל, וגם לזה יכול להיות הסברים חלופים. כן, אני לא חושבת שזה... וגם אנשים שהיו משתמשים וכבר לא משתמשים. וגם פה יכול להיות כמה אפשרויות, יכול להיות שמדדתי את זה שהם מצאו התאמה, ויכול להיות שמדדתי את זה שהאפליקציה שלי מאפנה. כן, ישו. גם יכול להיות שמצאו התאמה, לא באפליקציה. נכון, יכול להיות שיש פה התאמה, יש לי מלא הסברים חלופיים. נטישה זוגית. שזוג שיש לו התאמה נטש פחות או יותר באותו זמן, יכול לצאת מתוך נקודת הנחה שיצרתי להם התאמה טובה. זה כבר ניתוח נתונים יותר מורכב. זה קשה. אבל מה אם הגבר יוצא מוקדם והאישה יוצאת מאוחר? כן, אבל אני יכול לראות פחות או יותר על אותו זמן, והאם הם ממשיכים לחפש מאצ'ים או לא. כן, אבל נניח, אם ניקח את זה למשפחה שלי, אז אחותי לא מוחקת אף פעם אפליקציה. אז נניח אם וחבר שלה עכשיו ימצאו התאמה, אז הוא ימחק את האפליקציה, אבל היא תזכר רק עוד 4 שנים למחוק את האפליקציה. כן, אבל היא רואה את ה... זה לא מחיקה. או יכול להיות שיש אנשים שמשאירים לעצמם אופציות פתוחות, כן? לא לגמרי... המחיקה מהמכשיר לא מעניין. זה כבר לעשות קורס גישור. מה רמת שימוש? מה הרמת שימוש אחרי? זה מה שהם מודדים, הם לא מודדים אם המכשיר, אם זה מותקן או לא מותקן על המכשיר, כי זה לא מעניין אותם. נכון, אבל גם יכול להיות לך, כאילו, סתם צירוף מקרים של אנשים שהוא נכון. מצא התאמה והיא תהיה שם באפליקציה. יש כלים סטטיסטיים שיודעים לנפות את זה. פשוט מי שמוחק או סוגר, אפשר לעשות לו שאלון, לשאול אותו למה סגרת, אז נגיד מצאתי התאמה, נמאס לי, זה לא משנה, רק שיסמן את זה שהוא סוגר חשבון וזה. כשסוגרים חשבון איזשהו שאלון, למה אתה עוזב? נכון? תגיד לנו למה אתה עושה unsubscribe. תמיד שואלים אותנו למה, בדיוק בשביל הדברים האלה. כי להגיד נטשתי, זה לא נותן את כל המידע ואנחנו רוצים מידע. עוד דרכים? למדוד, אם הצלחנו להתאים? מה? כמה הודעות. מדהים. יש צ'אט. בגלל זה אני רוצה שזה יהיה כמה מדדים ביחד. יש אינדיבידואליות לכל אחד, ואפשר לייצר כאילו קורלציה בין יש את האלה שכאילו יש להם הרבה משתמשים בהודעות קצרות, יש הרבה הודעות, יש את האלה של הרבה כאילו מסתכלים את זה, אבל אפשר כאילו לייצר פרופילים שונים בתוך הזה. אני חושבת שבשביל להבין את הסוף צריך ליצור איזשהו ליווי, ללוות כאילו את היוזר, שדוגמה מדברים, אז נגיד שאחרי 3 ימים של שיח, או 3 ימים שאין שיח, אז להקפיץ הודעה של איך זה יתקדם, ואז כזה מתקרבים לצאת לדייט, ואז כזה, או אפילו כזה לשים את זה באיזושהי תקופה מסוימת, ואז אחרי הדייט לשאול, כאילו ממש שזה יהיה... ויש לך פה פרדיגמה שהמשתמשים ירצו לשתף אותך באיך הולך, במקום להגיד מה זה עניינה, אני לא... תראי, זה מאוד חשוף אפליקציית היכרות, את שמה תמונה שלך ואת רושמת איך הכל, לא נראה לי שאנשים... לא, אבל את לא מצפה שמי שעכשיו מייצר את האפליקציה ידע מה קורה לך בחיים ה... נכון, יש איזושהי שמירה על סודיות. רגע, כן? לא יצאת אבל מנקודת הנחה שאפליקציית הדייטינג ביקשים שתצליחי? תודה. או את תהיי משתמשת פחות? אין שום אינטרס לאפליקציית דייטינג אם זו איכות התאמה המקסימלית. לא, אין בכוונה גם לא. תשארי באפליקציה. מה אני מודדת? מקסימלית, לא, תשאיר את זה אצלך. השאלה שלך היא לא בעיה. השאלה היא מאוד בעייתית. א', השאלה היא שאלה. השאלה מי... היא יכולה להיות רלוונטית או פחות רלוונטית. זה שאני עובדת בחברה, דייטינג. אם אני? כשאת שואלת איכות התאמה, כן. בן אדם מבחוץ ובן אדם מהחברה, יכול להיות שאיכות התאמה זה סילוץ, יכול להיות שאיכות התאמה זה טווח ארוך. מה זה איכות התאמה? שאלה מצוינת. איכות התאמה זה יהיה מה שאני מודדת. אוקיי. דרך האופרציונליזציה, זה בדיוק העניין. כשאני עובדת עם איזשהו מושג מעורפל, כן, לא מדיד, ואני עושה תהליך אופרציונליזציה, האופרציונליזציה מספרת לי מה זה הדבר שאני מתמודדת איתו.
כמו שאני מודדת מהעולם שלי, העולם של פוסט-טראומה, אני יכולה למדוד את הסימפטומים של האדם עצמו, ואני יכולה למדוד למשל מערכות תמיכה, היעזרות במערכות תמיכה. מדדתי שני דברים שונים לגמרי. כשאני מדברת על איכות התאמה, אני לא אמרתי לכם מה המוטיבציה שלי, שתהיה התאמה גבוהה או נמוכה. אני צריכה דרך המדדים שלי להגדיר מהי איכות התאמה. האם איכות התאמה זה יכול להיות משהו כמה הם מדברים, אני רוצה שידברו יותר, כי ככל שיש יותר שיחות ואינטראקציה בתוך האפליקציה, הם נמצאים יותר זמן בתוך האפליקציה. זה יכול להיות איזושהי תוצאה, והתוצאה יכולה להיות האם התחתנתם, או האם נפגשתם לדייט אחד. דרך האופרציונליזציה אני מספרת מה הדבר שמעניין אותי. כשאני אומרת איכות התאמה או שביעות רצון, זה כללי מדי. ברגע שאני עוברת לפן הטכני, אז נכנסת המשמעות, זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. זה יכול להיות מדד סובייקטיבי, שאותו אני רוצה. כן? לראות האם האנשים בסוף מרוצים או לא מרוצים, שאלה פשוטה. כן. כאן זה המקום שאני תמיד נאבדת, בתור מישהו שמגיעה מעולם ההנדסה, כל העולם של מדעי החברה, כן. בוזו לי כל המחקרים בתור מישהו שממלא שאלונים בשביל חברות שלה, אני תמיד אומרת, חרטה. תסס על השאלונים האלה, סליחי לי, הוא לא שומע. מבינה מה אני אומרת? אני מאוד מבינה מה את אז אני מנסה אומרת. להבין איך העולם הזה מתבסס, כמה הידע שווה. שווה הרבה. אם יש לך זמן פנוי, את מוזמנת גם לקורס השנתי של שיטות מחקר ומדעי החברה, אני בטוחה שיש דברים טובים יותר לעשות, אבל אגב, אולי יש בקמפוס אייל, אני חושבת, יש קורס כזה. העניין הוא שכשאני עוסקת באנושות, מה שחשוב לי זה הסובייקטיביות, ההנחה מעולם המדעים המדויקים, וההנדסה בתוכם כמובן, שאני רוצה את הדבר האובייקטיבי, זה א' לא ריאלי, וב' בחוויה של האנשים המשתמשים, אני רוצה את החוויה שלך. החוויה זה הדבר שמעניין אותי. רגע, היה לי תוך כדי שדיברתי איזושהי דוגמה, לא, ברח לי, כשזה יחזור זה יחזור. אבל אנחנו כן רוצים את החוויה של האנשים, זה הדבר שאותו אנחנו מודדים, ולכן אופרציונליזציה זה כזה סיפור במדעי החברה, כי זה נורא קשה לעשות. וברגע שאני עושה את זה, אני מגדירה מה אני בכלל מדדתי. רגע שאלה? כן. באובייקטיבי מול סובייקטיבי, ניקח את המדד כאב, כשניגשים למיון אז שואלים דרג את הכאב מ-1 עד 10, ובשנים האחרונות פותחה שיטה שבודקת את רמות הכאב שעוברות בנוירונים שלנו. נכון. וגילו שאין קורלציה בין הדברים האלה. מה של קורלציה? אז לא אכפת לי מה החוויה הסובייקטיבית של הכאב? לא, אבל לפי לא אכפת לי? בוודאי שאכפת לי, אבל מצד שני, יש כאבים שהם הרבה יותר משמעותיים, שבן אדם דרג אותם נמוך, ואני צריך לטפל דווקא בכאב שלו, למרות שהוא מדורג. אז פה אנחנו מדברים על פרדיגמות, כמו מהמקום של ההנדסה והמדעים מדויקים. אני כאשת טיפול בטיפול נמרץ, ואני אינני כזו, אבל אני יכולה לחשוב על זה שאם אתה נתת לי את הדירוג של 9 מתוך 10, הוא לא אובייקטיבי, הוא סובייקטיבי לגמרי. ובעוד שעתיים אני שואלת אותך שוב, ואתה נותן לי את 6, זה מלמד אותי המון. ולא אכפת לי מה מדד הכאב האובייקטיבי, כמה הכאב עבר בנוירונים, whatever. לא מעניין אותי. מעניין אותי לדעת אם יש שיפור, אם הטיפול שלי גרם לך להרגשה של שיפור. אני רואה עדיין הלחץ דם גבוה, ועדיין whatever, כל מיני מדדים אובייקטיביים. אבל אני רוצה את הסובייקטיביות שלי. האפליקציה יכולה להיות מדהימה, אבל בסוף אנשים הם לא שבעי רצון, וזה מה שמעניין אותי. ולמה הם לא שבעי רצון? אני צריכה לשבור את הראש ולגלות, כי אני חושבת שזה מדהים. אגב, נזכרתי מה הדבר שרציתי להגיד כשדיברתי איתך על ההשוואה לעולם ההנדסה. אני מסתובבת לי בפקולטה לפסיכולוגיה, ואני אומרת להם, גשו לפיזיקה, כימיה, מתמטיקה, ספרו להם מה הכוח החזק בטבע, והכוח החזק בטבע הוא הונאה עצמית. בעיניי. אבל זה דעה סובייקטיבית. רצית לומר משהו? כן, מה שהוא אמר, יש מחקר של קהלמן שבדקו, יש מחקר שנקרא שני אני, שהוא בדק, נגיד עכשיו אתה עושה פרוצדורה רפואית מסוימת, עכשיו לדוגמה מכיבים לך במשך 5 דקות, ולאדם שני מכיבים במשך 5 דקות חזק, ועוד 2 דקות טיפה פחות.
ורצו לבדוק איך הם זוכרים את החוויה. ואנשים שנתנו להם נגיד את 7 דקות, זכרו את החוויה בצורה טובה יותר, והיו מוכנים לעבור אותה שוב, כמו את אנשים שעברו 5 דקות. למרות שאם אתה מחשב את זה בצורה מדעית או מתמטית, כביכול מי שעשה 7 דקות קיבל יותר כאב ממי שעשה 5 דקות. אולי זה קשור לתוצאה של דוגמה לחולי דיאליזה שצריכים לעבור פרוצדורות טיפה פולשניות, או כל פרוצדורה שהיא טיפה יותר כואבת, זה שאתה אומר לו, תשמע, הנפטונים שלך אמרו משהו, בסופו של דבר צריך שאותו חולה גם יחזור אליך, ותצטרך לעבור את הפרוצדורה שוב. אז זה לא בהכרח, כאילו, אוקיי, הנפטונים שלך אמרו משהו, אבל בסופו של דבר הוא בן אדם שכאילו קבלת ההחלטות שלו היא שצריכה להשפיע, במיוחד אם אתה מדבר על אנשים שכאב, אז בן אדם שהוא הגיע עם רמת כאב מסוימת, אתה לא תבוא עכשיו לחולה עכשיו בבית חולים ותגיד, תשמע, אני מדבר איתך רמת הכאב שלך 7, אבל הוא רמת כאב 9, אבל הוא פה בוכה. יותר מזה אני אגיד לך, חולי כאב, אנשים עם כאבים כרוניים, מסתובבים בעולם ואומרים להם, אין לכם כלום, בדקנו, עשינו את כל הבדיקות, ה-MRI, סרקנו אתכם כף רגל ועד ראש, הכל בסדר, לכו מפה. פיברומיאלגיה, לא צריך להתוודות, סטטיסטית, בכל חדר יש בדרך כלל מישהי עם פיברומיאלגיה, נורא כואב, ומסתובבים בעולם, ואין לזה שום בדיקה פיזיולוגית, וכואב. מה זה? זה תסמונת כאב. גוגלית לא מומחית גם לזה, אני מנסה לדבר על דברים, אבל תסמונת כאב, שאין לה, אין איזה בדיקה שיכולה לאושש את זה. כי זה נפשי, אבל זה מה? טראומה את יכולה, סיפור. לא, היא אומרת אבל שאת חובה פיזית, כאילו כאבים. זה עולם מורכב, הגוף, נפש והכאב וטראומה, עולם סופר מורכב. המחלה שלהם שכואב להם פיזית בגוף, וכבדיקה לא רואים כלום. אבל איך אפשר לבדוק כאב? יכולה במוח אולי. לא, עכשיו כל כך הבטן תוך לעשות בדיקה, יכול להיות שגילו שיש לך חיידק או משהו. כאילו הם יוצאים תקים בכל הבדיקות למרות שכואב להם. כאילו מה? לא, מה זה נובע? יש לי מטופל, אני כמובן אפחית בפרטים, הוא חזר מעזה על 2 רגליו, וכעבור כמה ימים משותק. בשום מקום, משותק. אבל זה נפשי, הוא עדיין לא יכול ללכת. לא יכול ללכת, משותק. לא יכול ללכת לשירותים לבד. אז בין האובייקטיבי לסובייקטיבי אנחנו מטיילים דרך הפרדיגמות שלנו, בואו לא נתבלבל, כל אחד דרך הפרדיגמות שלו. אבל כשאני רוצה למדוד משהו, אם אני מתחילה מהמדידה עצמה, יש את השאלון שרץ אצלנו כבר 2, בואו נרוץ איתו, אני לא פותחת את הראש לאפשרות שמי שניסח את הדבר הזה בא מאיזה פרדיגמה ואנחנו מפספסים דברים. מצד שני, לטווח רחוק, את חייבת מדדי השפעה, כאילו את רוצה לראות בסוף מחקר מתבסס על ידע עבר כדי לחזות קדימה לצורך העניין. אז את חייבת, אבל זה לא זה או זה. ברגע ששינית שאלה, אז זה לא זה או זה. ואם השאלון הקודם היה לא טוב, לא מדד את מה שרצינו. אני אומרת שגם לחירוב, אז פה זה החלטה אסטרטגית, האם אנחנו עושים איזשהו שינוי, האם אנחנו בוחנים מחדש, ויכול להיות שלתקופה מסוימת נעביר במקביל חדש וישן, או חלקים מהישן וחלקים מהחדש, כדי שיהיה אפשרות להשוואה. זה מה שפעם היו עושים בפסיכומטרי, דרך אגב, היו פרקים או שאלות שרצו לאורך בחינות, אותו דבר בכל הבחינות, ואז ידעו להשוות. אוקיי. הכלים שלנו, אתם תדברו עם המרצים האחרים על כל מיני כלים, גם אני אציג לכם כמה, בין אם זה השאלונים, זה גם יכול להיות איזה מדד אוטומטי של מדידה, כן, בתוך המערכת. שאני צריכה לצעוק, את צועקת בשבילכם. אם זה קשור אלינו, אני אשמח גם. לא, אם זה קשור לנושא, אני אשמח גם. קשור כאילו דיברנו על זה שגם הכאבים הכרוניים יש באמת מין אספקט פסיכולוגי שכאילו סמוי שאנחנו אולי לא מודעים אליו, וגם נגיד מחלות עור, שזה דברים שהם קורים בעקבות כאילו משהו פסיכולוגי או לחץ או משהו כזה. הפרדיגמה הזו נקראת מוניזם, שהגוף והנפש קשורים אחד לשני. כן. זה פרדיגמה. ויש מי שיגיד שהם לא קשורים. היום רוב המחקר תומך בתפיסה הזו, כן? יש כל מיני השערות סביב זה. אבל בהחלט כן. שלא קשורים.
מה? שהגוף והנפש הם לא קשורים, הגוף שיטפלו בגוף והנפש שיטפלו בנפש. היום הפרדיגמה הזאת קצת הולכת ונעלמת. והקשר ביניהם, ויש כל מיני קשרים, זה עולם נורא מעניין. אבל למה זה בעובד? יש 4 קטגוריות של פסיכוסומטיות. אני לא זוכרת כרגע את המקור, אבל כאילו תחפשו את זה, הנושא של פסיכוסומטי, זה יכול לנבוע יותר מהנפש או יותר מהגוף, ובכל מקרה הם משפיעים אחד על השני, זאת אומרת, גם אם זה לגמרי פיזיולוגי, פריצת דיסק, בסדר? פריצת דיסק זה כואב. האם זה משפיע על הנפש שלי? יש לי כן. מה? כאילו, מתי פרדיגמה תהפוך להיות עובדה? לעולם לא. פרדיגמה לא תהפוך להיות עובדה. פרדיגמה זה יותר כמו אמונה. תפיסת עולם. תפיסת עולם. כאילו... והיא מתורגמת לתיאוריה. היא מתורגמת לתיאוריה. אבל אין כזה איקס מחקרים שאז הופך את זה לקצת יותר פרדיגמה שהיא יותר מבוססת מאשר סתם תיאוריה? וכל אחד חוקר מתוך הפרדיגמה שלו. וכמה נחמד שיש לנו הרבה פרדיגמות ומכיוונים שונים. אבל אם לא הייתה פרדיגמה שאומרת האדם הוא תוצר לא רק של מישהו והגנטיקה, אלא של הסביבה שלו, אז יחקרו גם את הסביבה של האדם ואיך היא השפיעה עליו. אם לא הייתה פרדיגמה כזו, אף אחד לא היה חוקר את הסביבה. זה משפיע על מה אנחנו בוחרים לחקור. זה משהו שאי אפשר להוכיח. שמה? אי אפשר להוכיח. פרדיגמות אי אפשר ולא צריך, זה כמו להוכיח אמונה. לא צריכה להוכיח את האמונה שלי. יש שאלה, אני לא צריך פרדיגמות, אבל אני יודע מה אני צריך לבחור, לא צריך פרדיגמות. יש תמיד פרדיגמה מאחורי, רק צריך לחטט ולחפש אותה. אבל אם כבר בחרתי מושג, כאילו, אני יכול כמה שפחות תבחר, יש מאחוריו פרדיגמה. כן. זה רק עניין של לחפש אותה, כי היא כל כך מובנת מאליה, שאנחנו לא שואלים את עצמנו מה הפרדיגמה שלנו. אבל אפשר כמה שפחות להשתמש בה. היא שם כל הזמן, זה כמו אמונה. כן, אבל אפשר להשתמש כאילו ממש בפרדיגמה, ופחות. לא, היא תמיד שם. תחשבו, אנשים שמאמינים באלוהים, מסתובבים כל הזמן ובכל דבר זה נמצא. זה ממש כמו אמונה. אז אם אני אהיה בפסיכולוגיית הדילמה של המולד מול נלמד, כן? האם אדם הוא תוצר של הגנטיקה של משהו בא איתו לעולם, או האם הוא בא לעולם דף חלק וכל מה שנוצר זה מה שהוא למד מהסביבה שלו. ואז על כל דבר אני אסתכל דרך העיניים האלה. אם אני אומרת, אנשים באים לעולם דף חלק. דף חלק, רק מה שתפגשו, אז פסיכולוג שאמר, תנו לי 10 ילדים, אני אהפוך 5 לפרופסורים מצטיינים ו5 לעבריינים. אני יכולה לעשות מהם מה שאני רוצה. ואז זה אומר שאנשים לא נולדים מנהיגים, אני יכולה להפוך אנשים למנהיגים, אנשים לא נולדים עם יכולת מתמטית גבוהה, אני יכולה לתת להם את זה, ואם אין להם זה כי זה לא ניתן להם על ידי הסביבה. ואז כל דבר בעולם אני רואה דרך זה, אתם כולכם פה, לא כי באופן טבעי יש לכם איזה גנטיקה של מוכשרות במשהו, אלא כולכם באתם מסביבה שאפשרה לכם להיות בכיסאות האלה שאתם יושבים בהם היום. אבל זה אפשר לבדוק, כמה יש יכולת, כאילו, להשפיע. אבל אני אבחר למדוד את זה מתוך הפרדיגמה שלי. כמו המודל הרפואי והחברתי. או שאני מודדת את הילד וחוקרת אותו, וילדים כמוהו, או שאני חוקרת את המדרגות. וזה תלוי בפרדיגמה שלי. זה כמו אם יש חוקר בשם אדלר, שהוא הביא תיאוריה שאנחנו פועלים מתוך תחושת נחיתות ואיזשהו צורך לפצות, וזה בסוף, אם נכנסים לעומק של החיים שלו, אז הוא עצמו סבל בגיל מאוד קטן ממחלת ילדים, שהוא בעצמו בא עם איזושהי תחושת נחיתות, ואז זה בלתי נפרד לבוא עם תיאוריה כשאתה חווה בעצמך משהו. חוקרים באקדמיה מקדישים את חייהם לנושא מסוים. אתה מקדיש את חייך למשהו, אני מדברת עכשיו רק על האזור של פסיכולוגיה, בסדר? אבל אתה מקדיש את חייך למשהו מסיבה מסוימת. אני מאוד אוהבת כל התיאורטיקנים, לחשוב מאיפה הם הגיעו, אני אתמול לימדתי על תיאוריה של תעסוקתית של אישה,
שהייתה פסיכואנליטיקאית, היא הייתה פרופסורית רק התשיעית בהרווארד ב-300 שנה, היא הלכה לעבוד בהרווארד כשלנשים היה אסור להיכנס לספרייה, אוקיי? והיה חדר אוכל לגברים בלבד, זה החיים שמהם היא באה. והיא פיתחה תיאוריה שמדברת בדיוק על זה, על הדברים האלה. כן, אנשים מקדישים את חייהם למשהו שהוא גם ככה נמצא אצלם. וזה כבר חפירות. רגע, עוד קצת על שיטות מחקר, שיהיה לכם לפחות את הכותרות. הכלים שלנו, השאלונים או כלי המדידה, אתם תדברו על כלי מדידה, אז אני לא ארחיב על זה, אבל אנחנו רוצים לדעת שהכלי שלנו הוא טוב. מה זה טוב? שני קריטריונים, תוקף ומהימנות. מהימנות זה עקביות. אם אני שואלת אתכם כמה מעניין את ההרצאה, אני רוצה לדעת כמה מעניין את ההרצאה, אני שואלת אתכם עכשיו, ואני שואלת אתכם בעוד 20 דקות, הייתי מצפה לקבל מכל אחד, פחות או יותר את אותה תשובה, כבר הבנתם איך נראית ההרצאה, לא יהיו הפתעות גדולות, הבנתם מה הסיפור. אם אני מקבלת תוצאות שונות, כנראה השאלון שלי לא טוב. אם אני חוקרת את המשתמשים שלי, ומקבלת ב3 ימים רצופים תוצאות מאוד שונות, השאלה אם אני מצליחה למדוד באופן מדויק ובאופן יציב, אחרת כנראה לא הצלחתי למדוד את מה שרציתי. ותוקף. זה מקשר לדוגמה שאתה נתת, לדוגמה תוקף. תוקף זה, האם באמת הצלחתי למדוד את מה שרציתי? אם למשל זמן שהייה, זה משהו שאני מודדת, ואני מודדת איתו מתוך המחד של סביב קבוצות, יכול להיות שהוא גם קשור לזה, נכון? אתה אמרת, שאנשים מתבלבלים ולא מצליחים להבין מה עושים, איפה עושים, בכל זאת הם משתדלים, כנראה זה חשוב להם. אז אני רוצה לראות שהכלים שלי הם כלים איכותיים שמצליחים לתפוס את אותו דבר תיאורטי. שביעות רצון סובייקטיבית, השביעות רצון סובייקטיבית. שביעות רצון אובייקטיבית, אני צריכה לשבור את הראש, מה יכול למדוד את זה באופן תקף. עכשיו, אני רוצה כמה מילים על העולם האיכותני מול הכמותי. איזה תחושה. העולם הכמותי, עולם של מספרים ודאטה, יש פה כל מיני שיטות. בסוף, אני מודדת את הדבר, הגדרתי מה הדבר שאני רוצה למדוד, עשיתי את תהליך האופרציונליזציה, ששברתי את הראש, כי לכל דבר יש הרבה אפשרויות לאיך למדוד אותו, ואם אני רק עושה את מה שעשו, אני תקועה עם פרדיגמות של אנשים שלא סיפרו לי מה הפרדיגמות, ואולי כדאי שלפחות נקדיש רגע לחשוב על זה מחדש. ואני בעולם של נתונים, יש לי את הניתוח נתונים, כל מיני ניסויים, סטטיסטיקה, A-B טסטינג, כבר דיברתם על זה? קצת תזכירו, אתם תיכנסו על זה לעומק, כל הסקרים האלה של דרגו מ-1 עד 5, אלה הדברים שהם נותנים לי מספר. העולם האיכותני, במקום לשאול כמה, הוא שואל למה, או איך, או באיזה אופן. זה בעצם לשבת, לדבר עם אנשים, אתם גם תדברו על רעיונות, יכול להיות שאפילו היום. יש לכם סילבוס לשיעורים, אתם יודעים מה הנושאים? כן, כן? אני חושב שבהתחול. אוקיי. יכול להיות שזה היום, אם לא אז בהמשך. שבעצם אנחנו רוצים להבין דווקא את הצד הסובייקטיבי, חזק את הזמן הנכון, דווקא את הצד הסובייקטיבי. לא רק למה יש לי 20% שימוש בפיצ'ר הזה, אלא לדבר עם אנשים ולשאול אותם, או בדיקות שמישות ולשבת עם המשתמשים, ולראות איך הם פועלים מול האפליקציה לצורך העניין, או מול המוצר. התוכן פה הוא תוכן מילולי. ותוכן מילולי מרגיש לנו לפעמים פחות מדויק. כי זה ש3 אנשים, 10 אנשים שראיינתי, 50 אנשים ראיינתי, זה שהם אמרו לי את הדעה שלהם, מי אומר שהדעה שלהם נכונה? אבל הדעה שלהם היא חשובה משתי סיבות. א', היא מאירה לי בזרקור נקודות בליינד ספוטס שהיו לי, וזה מייצר בסיס, זה מייצר בסיס למדידה כמותית. כלומר, איכותני וכמותי מדברים אחד עם השני. הם לא בחלל ריק. אני הסקתי כמה מסקנות מתוך הרעיונות, אני הולכת עכשיו ובודקת את זה בסקייל גדול אצל הרבה מאוד משתמשים.
ראיתי איזה משהו, איזו תופעה מאוד מוזרה בניתוח הכמותי שלי, שאחד מהפיצ'רים כמעט לא משתמשים בו. אני רוצה להבין למה. אני הולכת לאנשים ואני שואלת אותם, ואני כל הזמן קופצת מהכמה ללמה, לכמה ללמה, ואז אני יכולה להבין דברים יותר לעומק. שמתי פה ארגז כלים לדוגמה, מעניין אותי אם סיימון היה מסכים איתי, אני לא יודעת. אני אשאל אותו בהזדמנות. ואז יש לנו בתוך השיטות מחקר האלה, המחקר יישומי, כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות. אפשר איזו חקירה ראשונית, באים ואומרים לי, אוקיי, המוצר לא עובד, בואו תתחילו להבין למה. אני לא מתחילה ממדדים ושאלונים וסקרים שנייה לדבר עם אנשים. חבר'ה, מה הסיפור פה? מה טוב? מה עובד לכם? מה לא עובד לכם? בואו ספרו לי באופן פתוח, באופן חופשי, ואז יכולים לגלות לי דברים שבכלל לא חשבתי עליהם. אז רואים איזה בעיה, ואז אני יכולה למדוד את ההיקף שלה, כן, זה משהו שהוא יותר כמותי. משהו התנהגותי, לראות את השימוש בפועל, כן? כמה זמן בפיצ'ר הזה אנשים מבלים עד שהם נוטשים אותו. אני יכולה להכניס שינויים ולבדוק אותם, כן? ה-A/B טסטינג שקצת דיברתם וודאי תדברו עוד הרבה. הכנסתי משהו אחד, הכפתור היה סגול, אמרו לי שסגול זה צבע מכעיס, הפכתי אותו לוורוד אופטימי, ומה אני רואה שקורה, בסדר? ואחר כך אני יכולה להסתכל גם על החוויה אחרי השינוי, לשאול אנשים, שמתם לב לשינוי? איך הוא השפיע עליכם? ממש החוויה הסובייקטיבית, ודווקא האנשים פה שהם ממדעים מדויקים, לקבל את החוויה הסובייקטיבית הזו בשתי ידיים ולהגיד רגע מה אני יכול ללמוד, לא כי זה אמת מוחלטת, אלא כי זה נותן לי עוד רעיון, עוד כיוון מחשבה. והנושא הזה של שילוב שיטות, אז אמרנו אנחנו קופצים בין לבין, אנחנו יכולים למדוד ואנחנו יכולים לזהות, כתוב פה בשלב חקירה ראשונית אבל לא רק חקירה ראשונית. תחשבו על זה שאתם נכנסים למקום עבודה חדש, לצוות חדש, אתם מתחילים לברר כל מיני דברים קטנים. איפה הפינת קפה, איפה השירותים, נהוג ללכת לאכול צהריים ביחד, עד איזה שעה נהוג להיות פה, אם כולם בחמישי חותכים בשלוש, כל מיני דברים אנחנו מתחילים לשאול ולברר ולחשוף את העולם. אותו דבר לגבי מוצרים, כלים, חוגים לילדים, מי שנמצא בשלב הזה של החיים. אז בואו תגידו אם יש לכם איזשהם דוגמאות על איך אפשר לקפוץ מהכמותי לאיכותני וחזרה. מהעולם שלכם, מהחיים שלכם. זה דוגמאות כאילו על מחקרים או דברים שעושים בעולמות שלכם. מה אתם יכולים בחיים שלכם? אתם נמצאים באוניברסיטה, חלקכם אולי עובדים. איך אפשר לעשות משהו שהוא שילוב של איכותני וכמותי? אני אתחיל, בסדר? אני פה איכותני, לצורך העניין, מה שאתה קודם על שביעות רצון, כאילו שביעות רצון זה איכותני, אבל להפוך את זה למדדים כמותניים לצורכי השוואה, או לבדוק התאמה בין, בהקשר למה שמדברים פה, נגיד, שמתי פיצ'ר של מאחורי זה יש עולמות איכותניים, כאילו מחקר שאומר צבע סגול על רקע לבן אומר ככה וככה, אבל המדידה כאילו תעשה בסוף בצורה כמותנית על בסיס כאילו פייפר קליק, כל הדברים האלה. כן, אז אני קופצת בין השביעות רצון, לצורך העניין יש לי את השאלון שביעות רצון מ-1 עד 5, אבל גם תגידו לי ממה אתם שבעי רצון וממה לא, זאת אומרת אם סימנתם 4, אז יש משהו שאתם לא שבעי רצון ממנו. ואז השאלה אם משתפים איתי פעולה. אוקיי, עוד מחשבה. אגב, שביעות רצון, אני יכולה להעביר איזה שאלון שביעות רצון מההרצאה, נכון? מ-1 עד 5 כמה אתם שבעי רצון. זה יכול להיות אגב שביעות רצון מורכבת מהאיכות של החדר, וזה יכול להיות כמה המרצה מעניינת או משעממת, או מהמצגת, או מהרלוונטיות, כן, ללימודים שלכם. יש כל מיני פרמטרים. ואז אני מקבלת את המספרים, אבל בנוסף אני בוחרת 5, שגם אני מדברת איתם. שנייה אומרת, רגע, מה בדיוק?
כי לראות את המספר 3.42 בשביעות רצון, זה לא באמת מלמד אותי. לשבת עם מישהו ולדבר, הוא אומר, תקשיבי, את לא נתת מספיק דוגמאות, החומר משעמם, לא ברור איך זה רלוונטי, זה כבר מלמד אותי. בגלל זה אתם כולכם סטודנטים באוניברסיטה במשובי סקרי הוראה, אני מבקשת מכם, בשביל המרצים שלכם, תכתבו גם משהו איכותני, מזה לומדים. לא רק לתת את השתיים הזה, כי איזה שיעור דיכאון זה היה ככה. באמת לומדים מזה, אתם מבינים? אז אנחנו משלבים. יש לכם עוד רעיונות? או שאתם... כן, נגיד במשרד יחס שאני עובד. כן. יש לקוחות. כן. כמה פרסומות מביאה להם, זה הכמותני. ואיכותני, הייתי אומר באיזה פלטפורמות הם פורסמו, ואפשר גם להפוך. נגיד פרסמתי אותם בפלטפורמות איכותניות, כמה לקוחות או טראפיק היה באותו עסק. טראפיק אבל זה מדיד. כמותני. כן, ואיך אתה משלב מחקר? ואיך אתה משלב מחקר איכותני? מבחינת אמרתי, איזה פלטפורמות הן כאילו... יש פלטפורמות שנחשבות יותר, אז האיכות קהל שם יותר גבוהה, כדי להגיע לשם, מבחינת האיכות, זה נחשב יותר טוב. אבל אני לא יודעת אם זה מחקר איכותני. מי אני מדברת? מי נותן לי את האינפורמציה? של... מה שמגדיר שזה נחשב פלטפורמה יותר איכותנית, המחקר האיכותני, לא איכות הפלטפורמה. המחקר האיכותני? יותר אולי שביעות הרצון של הלקוחות או משהו כזה. לקוח יותר משלם. לא, זה לא קשור. לא, אולי אבל הוא מרגיש, לא יודעת מה, פתאום יש לו, סתם אני אומרת עכשיו, נקבעו לו יותר הרצאות או מפגשים או בלה בלה בלה, כאילו, אם הוא מרגיש שיש שינוי ש... יש לך לקוחות, אתה מפרסם אותם בכל מיני פלטפורמות. עכשיו אתה רוצה לגלות איזה פלטפורמות יותר נחשבות. אני לא רוצה להגיד איזה יותר... אני יודע. אז אני לא צריכה לחקור את זה. אם יש משהו שאני יודעת, אני לא צריכה לחקור אותו. אבל בוא נגיד שאני לא יודעת, יש המון פלטפורמות. ואז אני באה ומדברת עם אנשים כדי שיספרו לי איזה פלטפורמות יותר נחשבות. עכשיו זה בסוף דעה של אנשים, אבל זה... ואז פתאום מישהו מספר לי על פלטפורמה שלא הכרתי. בסדר? כי אני בתחילת הדרך, כי זה משהו ראשוני, כן? אנחנו עושים את המחקר או בשלבים ראשוניים או כשעושים תנועות, ואז גם סדר של התחלה. למשל יש לך מישהו שלא יודע, עוסק בתחום האומנות, אז תרצה להגיע למגזין שעוסק, לא הכי נחשב בתחום הזה, אז... יש לך את המחקר האיכותני שלנו, זאת אומרת, יכול להיות שמבחינת כמותית, יש לי פחות אנשים בטיקטוק, אבל יותר אנשים באינסטגרם, וזה בגלל הגילאים של הלקוחות שלי, לצורך העניין, אז אני צריך לבדוק את זה. אז אני עושה ראיונות עם לקוחות בגילאים שונים, אני צריכה לחשוב על הכוח שלי, לאיזה קהל יעד של גילאים אני רוצה להגיע, ואז אני רוצה לראיין את הקהל יעד הזה ולהגיד איפה אתם מסתובבים עכשיו, צעירים משוגעים, כל האפליקציות שלכם, אני הלכתי לאיבוד. נגיד אם יש לי איזה פיצ'ר חדש או משהו כזה שאני רוצה להרים לאפליקציה, אז כאילו אני רוצה להגיד מחקר שהוא יותר כמותי על לחיצות, כל מיני דברים כדי לראות את חוויית משתמש, אבל בסוף אני גם רוצה לעשות תצפיות משתמשים כדי להגיד, לראות איך הם מתעסקים עם האפליקציה, מה התזוזות שלהם. אני רוצה להגיד יותר איכותנית, אני לא רוצה לדעת כמות גדולה של האנשים, אלא אני ממש מסתכלת על התנועות שלהם, מה הם עושים, שזה ממש אתנוגרפי, סוציולוגי כזה, לשבת ליד מישהו ולהסתכל עליו ככה, איך הוא מתנהג. אבל זה גם משנה קצת את האיכות של התצפית. אני לא מדברת על איכות התצפית, אני מדברת על גישה איכותנית. גישה שאני מקבלת אינפורמציה חדשה, אינפורמציה שהיא לא מספרית, ואני צריכה כן, תקשיבו, זה גם עניין של פרדיגמה. יש כאלה שיגידו כל מידע שהוא איכותני, הוא לא בעל ערך, זה לא מספר, מה אני אעשה איתו? אנשים מספרים לי את הדעות שלהם, מה אני אעשה עם זה? זה גם פרדיגמה. אני שהלכתי לבקש ממי שהיה המנחה שלי אחר כך לעשות אצלו דוקטורט, לא ידעתי את זה עליו, שהוא ממש מתנגד לשיטות איכותניות, ואני עשיתי את זה, הוא היה בקומה 4, אני עכשיו מבינה שזה מזל שהוא לא השליך אותי מהחלון, כי הוא אומר, מה זה איכותני? אנחנו רוצים דאטה, אנחנו מדע מדויק שרוצה להתבסס על דאטה, הוא לא מקבל ניתוח של רעיונות או ניתוח תמות, אתם תדברו על זה מתוך רעיון, אני צריכה להתחיל לנתח את התמות, היום יש כלי מדהימים שעושים את זה, פעם אנשים היו עושים את זה בעצמם. אוקיי, פה אני אצטרך לזוז בשביל אז קצת השוואה בין השיטות האיכותניות והכמותיות. אז האיכותניות מדברות על שאלת הלמה, משתמשות בכל מיני תצפיות, סימבולים, מילים, דברים שאני לא יכולה לכמת אותם.
אני מתבוננת, גם כשזה מרואיין, אני מתבוננת ואני מפרשת. יש פה אלמנט של פרשנות שהרבה פעמים מרגישים איתו לא בנוח. כאילו זה לא מידע אמיתי, זה הפרשנות שלי מהרעיון. אבל זה אמור לפתוח את הראש. ואז אנחנו מאגדים דאטה, common data, או ניתוח שהוא לא סטטיסטי, ואתם תדברו על ניתוחים של רעיונות. מצד שני, הניתוח הכמותי הוא כמה, או כן, how many, how much, כשתרגם, משתמש במספרים ובניתוחים סטטיסטיים, מה שאין לי באיכותני, ויש ביניהם הבדלים בכל הרבדים, מהפרדיגמה, שלא מופיעה פה, דרך המטרה, מה המטרה שלי בכלל? אם המטרה שלי להשיג אינפורמציה חדשה לגמרי, אני אלך על האיכותני. אני רוצה לשמוע מהמשתמשים שלי דברים שאני לא שיערתי בכלל שמעסיקים אותם. עד שלא שאלתי אותם, הסתכלתי עליהם בלבן של העיניים ושאלתי. והגישה והניתוחים כמובן הם גם שונים. וזה אנחנו יודעים. אוקיי. אני אעמוד בזמנים היום. ואז אני צריכה לבנות את כל המערך שלי. כן, יש לי את התפיסות עולם, דיברנו על התהליך של האופרציונליזציה, כשאני עוסקת בכמותי, שבור את הראש איך אני מודדת את הדבר המעורפל הזה. ודיברנו קצת על הכלים ועל ההבדל בין איכותני לכמותי, אבל יש לי גם כל מיני סוגי מחקרים. זה אני מביאה ממש מהעולם האקדמי, ואתם תראו איך אתם מתאימים את זה לעולם שלכם. מחקרי חלוץ זה הנקודה שבה אני לא יודעת כלום על כלום, הכל חדש לגמרי. אני מתחילה לגשש באפלה, כמו תינוקות בני יומם, כן? בואו נראה מה מדובר, האם יש פה משהו בכלל ששווה להסתכל עליו. והמחקרי חלוץ האלה, הם לא כפופים לכללים של הקהילייה המדעית, זה לא צריך להיות עם כלים תקפים, זה לא צריך לעמוד בכל מיני כללים לפרסום, כי הדברים האלה לא מפורסמים, זה רק תחילת הדרך שאני מגששת באפלה, כדי להבין מה מתרחש פה, מה מעניין לחקור, איפה בכלל יש איזושהי תופעה. והמטרה של זה לפתח רעיונות להמשך, זה לא בא לבד, וזה לא סוף הדרך, זה רק תחילתה, כדי שאני אוכל, אני לא הצלחתי להבין איפה אני מסתירה ואיפה לא הם בכלל. הרבה פעמים זה מתחיל משיטות איכותיות, להתחיל לדבר עם אנשים, חבר'ה, מה קורה פה, מה היה, מה יהיה, יש פה כמה דוגמאות. כן, פיאז'ה מעולם הפסיכולוגיה, הסתכל על הילדים שלו ובנה תיאוריה. פרויד פגש כל מיני אנשים, התחיל לדבר איתם, ומפה באו לו כל מיני רעיונות. זה לא היה עוד תיאוריה שנבדקת, זה סתם אני רואה דבר בעולם ומתחיל להסתכל עליו ביתר מיקוד. גם בעולם של ניהול מוצר, כמובן אני יכולה לעשות רעיונות כשיוצא מוצר חדש או פיצ'ר חדש, להבין בכלל מה מתרחש. ויש לי מה שנקרא מחקר מתאמי. סליחה, חלק מהשקפים שלי הם כזה יותר גדולים מהמסך, אז אני אפילו F11, אני לא יודעת אם יעזור ככה. מחקר מתאמי בעצם לוקח שני דברים ומסתכל על הקשר ביניהם. יש פה קצת סטטיסטיקה, לא כולם מתחברים, אבל הסיפור הוא שאני מסתכלת האם יש קשר בין זמן התגובה של הכפתור הזה לזמן הישארות באפליקציה. אני לוקחת שני דברים ורואה אם הם קשורים אחד לשני. זה שהם קשורים, אומר לי שהם קשורים סטטיסטית, לא בהכרח אומר לי שהם קשורים מהותית. יכול להיות שהם נגרמים בכלל ממשהו אחר. אז השיטה הזו לקחת שני דברים ולראות אם הם קשורים או לא. אגב, ברוב הפרסומים הפופולריים של מחקר מצא שמדברים על קשר, יש קשר בין אכילת שוקולד לאינטליגנציה, ומדברים עליו כאילו הוא סיבתי, כאילו אכילת שוקולד גורמת לבריאות, לאינטליגנציה גבוהה יותר. זאת הבעיה מהותית. אז אנחנו עושים את זה כשאנחנו רוצים לראות כל מיני אינפורמציות שכבר קיימות בעולם ואנחנו רק מודדים אותן, זה יחסית יותר קל. המגבלות, זה אולי אני אעשה את זה.
כמובן זה לא מאפשר לי להבין מה הסיבה ומה התוצאה, או בכלל הקשר הזה יכול להיות מוסבר על ידי משהו אחר, ואני לא יכולה לשלוט על כלום, כל מיני דברים שהם משתנים מתערבים, אני לא יכולה לשלוט עליהם כמו הגשם שהיה לנו היום. אם אני מודדת הגעה בבוקר של סטודנטים לכיתה, אז ביום שיש גשם יש לי משתנה מתערב, נכון? כי גם התחבורה הציבורית וכולי, הכל קורס. אבל זה כן נותן לי לא מעט מידע, זה מאפשר לי לנבא, לפעמים לנבא, גם בלי להבין למה זה מספיק טוב. היו כל מיני ניסיונות, חלקם הצליחו לנבא, סליחה על הדוגמה הקודרת מראש, אבל לנבא סיכון אובדני מתוך פוסטים בפייסבוק, סליחה שהדוגמה עתיקה, אבל זה מה שאני מכירה, מתוך פוסטים בפייסבוק. עכשיו, לא לפי התכנים, למעשה אנחנו יודעים שאנשים ב-24 שעות לפני מעשה אובדני מפרסמים ברשתות פוסטים די אופטימיים ולא מחשידים. אבל יכול להיות שזה אלגוריתם כזה שמחפש שיש שכיחות גבוהה של האות ח', לא יודעת מה, איזשהו מאפיין בתוך הפוסטים שהוא נמצא במתאם עם סיכון לאובדנות, לא אכפת לי למה, שכיחות גבוהה של האות ח', לא אכפת לי, אכפת לי שזה מזהה לי. המתאם הזה, הקשר הזה, הוא חשוב לי, גם אם אני לא מבינה למה. ואז לאנשים עם המאפיין הספציפי הזה, אני יכולה להעלות בנר כזה של ערן או דברים כאלה, כן? ונסות להתערב. אני לא מבינה למה המאפיין הזה בפוסטים של ריבוי האות ח', אבל לא אכפת לי. הניבוי הוא מספיק טוב לו, לצורכי המטרה שלי. אני לא צריכה לעבוד פה, אני רק מודדת דברים, כן? אני לא צריכה לעבוד באיזה מניפולציה, איזה מערך ניסוי, אני לא צריכה לעשות שום דבר, אני רק מודדת, ולפעמים אני לא יכולה לעשות על אנשים ניסויים, שכיח מאוד אצלנו בעולם הפסיכולוגיה, אני לא יכולה לגרום לאנשים לפוסט טראומה כדי לבדוק את הדבר הזה בצורה ניסויית. אז אנחנו צריכים לחשוב אם ההתערבות שלנו היא אתית או לא. אני יכולה לחשוב על מצבים שבהם אתם תדרשו לשאלה הזו, אם זה הוגן באפליקציית חירום של ביטוח חול כזה, לעשות איזשהו ניסיון שיכול לגרום לזה שאנשים שצריכים עכשיו עזרה לא יקבלו את המענה. דוגמאות? או זה קשרים, כמה שעות שינה לבין ציונים. קשר בין שימוש ברשתות לדיכאון, כמה זמן משתמשים. אם אני בוחרת במדידת זמן, עשיתי אופרציונליזציה שמאחוריה פרדיגמה, כן? עשיתי החלטה, אני מודדת זמן. אני יכולה למדוד עוד 1000 דברים אחרים ברשתות, כן? ליברי. אם יש חיפוש אקטיבי, או אם יש גלילה פסיבית, נכון? זו התנהגות שונה. האם מסתכלים יותר על עמודים עסקיים, או של קבוצות, או של אינדיבידואלים, כל מיני דברים אני יכולה למדוד, אבל עדיין אני יושבת ומודדת, כן? אני עוד לא עושה שום מניפולציה, התערבות. זה דוגמאות לשימושכם. כשאני מדברת על מחקר ניסויי, זה מערך מחקר, הדבר הזה בדרך כלל אני מלמדת אותו לאורך חודשיים. מי שמתעניין יכול להעמיק בזה, יש לי עכשיו לדבר הזה בערך 3 דקות, זה לא הוגן, אבל הסיפור הוא שכדי לדעת מה הסיבה ומה התוצאה, יש לי כללים מאוד ברורים לאיך אני מבססת סיבתיות. זה שמצאתי קשר בין שתיית קפה לציונים במבחן, לא אומר שהקפה גורם לציונים גבוהים יותר במבחן. במערך ניסויי אני מתכננת בצורה מוקפדת, מה המשתנה הבלתי תלוי שלי, זה שאני עושה עליו מניפולציה, אני מגדירה האם רמות גבוהות או נמוכות, אני מגדירה עבור המשתמשים שלי, לאלה יהיה פונט גדול, לאלה יהיה פונט קטן, ואני מחלקת אותם רנדומלית כדי שלא יהיה לי איזה הטיה, ויש לי המון המון תכנון והמון כללים שבסופם אני כן יכולה להגיד, א' גורם לב', לא רק שהם קשורים, אלא גודל הפונט משפיע בין גילאי 40 ל-60
על זמן שימוש, או על שביעות רצון, או על מה שבחרתי למדוד. זה נקרא randomized control trial, כי הוא צריך להיות randomized, לחלק את האנשים באופן אקראי, והוא צריך להיות controlled, המון שליטה. אבל זה דורש המון משאבים, לא תמיד אני יכולה להתערב לאנשים בעולם, במיוחד אם יש פה איזה סיכון גבוה בשימוש באותו מוצר. אבל זה כן מאפשר לי לדעת מה גרם למה, ואז אני יכולה להמשיך לשלוט בדברים. אם אני יודעת שגודל הפונט משפיע, אני יכולה להמשיך לשלוט בו, ולקחת את זה לעוד אלמנטים, לעוד מוצרים. הלכתי על משהו שטחי, בסדר? אבל to make a point. ויש פה קצת דוגמאות, הבאתי גם מפסיכולוגיה, גם מניהול מוצר, לצורך העניין, אני יכולה לעשות מניפולציה על כל מיני דברים, לשים פה ברקע מוזיקה שקטה, או בלי מוזיקה בכלל, או מוזיקה רועשת, ולראות עד כמה זה משפיע על הריכוז, איך אני אמדוד ריכוז. איך שאני אחליט באופרציונליזציה, כן? או כמה יש איתי קשר עין, או כמה אתם משתמשים בטלפונים לדברים אחרים. אבל בין הקבוצות תהיה לי קבוצה אחת עם שקט, אחת עם מוזיקה רגועה, ספק כזה, אחת עם מוזיקה עצבנית, ואני צריכה לחלק את האנשים באופן אקראי. כי אם את כל המוזיקה השקטה אני מפעילה לכיתה של 9 בבוקר, באים ככה כבר נעולמים על זה, ואת השקט המוחלט אני עושה אחר הצהריים, כשאנשים כבר היום מגיע להם עד פה, יש לי כבר כל מיני דברים מתערבים שהם לא רק המוזיקה שאני הפעלתי או לא הפעלתי. על זה דיברנו, מתאם, קשר בין דברים שלא יעבדו עליכם, חיי, אם לא תזכרו כלום מההרצאה, רק את זה שאתם קוראים איפשהו, מחקר מצא קשר בין זה לזה, ולכן תעשו ככה, עובדים עליכם בעיניים. זה הסיכום. תראי מה זה. מה? שקף סיכום, איזה עמידה בזמנים, אני מבסוטה על עצמי. כן, יש עוד 2 אנשים שרוצים לפגוש אותך. כן? איילת וסיימון, כן. וואי, ואני צריכה לרוץ עם מלא. טוב, נתמודד עם זה אחר כך. בזה אני סיימתי. מי שיש לו דוגמאות מדהימות, כמו שאת נתת לי מקודם, או מחשבות, או איזשהו משוב איכותני, או כמותי, אפשר להגיד, היית 10, או אם יש איזה שהם שאלות, אתם מוזמנים? תודה רבה. תודה רבה. יוסי, חמודים ועוד על הנושא הזה. כן. טוב, הפסקה? הפסקת סיימון. תודה חבר'ה, תודה על הרעיונות שלכם. עכשיו, זה הזמן.